בוקר, אלכסנדרה, מתחילות הבדיקות הסרולוגיות המפורסמות. כן, לפני שנאלץ להשליך אותם לפח בגלל שהתוקף שלהם פג, הנה אנחנו רוצים גם להצטרף לאחת העמדות האלה שנפתחות הבוקר. בדיקות סרולוגיות זה לא בדיקות רגילות של גילוי קורונה, אלא האם נדבקת בעבר בקורונה. האם יש לך נוגדנים כדי להיאבק בקורונה העתידית? בדיוק. סיגל דדון לוי איתנו, שלום לך גברתי. שלום לכם. ראש מחוז השרון בקופת חולים מכבי. דברי איתנו וספרי לנו בעצם מהי הבדיקה הזו, איך היא מתנהלת וכמה אנשים יעברו אותה. אז ככה, היום בעצם מתחיל הסקר הסרולוגי הלאומי שמשרד הבריאות מוביל וקופות החולים מבצעות ברחבי כל הארץ. 80,000 אנשים צפויים לעבור את הבדיקה הזו, כאשר במכבי 20,000. הסקר הזה יתבצע במספר מאוד גדול של יישובים, בפריסה ארצית, כדי שזה ייתן ייצוג לאוכלוסייה. הבדיקה היא בדיקה רנדומלית, אנחנו פונים לאנשים באופן אקראי, אין צורך בהפניה של רופא, אני יכול אין לבוא, צורך להתקשר אני לתאים יכול לבוא תור. בעצמי? לא. לא, מי שאנחנו פונים לאנשים שמגיעים לבצע בדיקות דם בשגרה ומציעים להם להשתתף בסקר, אם הם מעוניינים להשתתף בסקר הם מעלים שאלון קצר ואז הם מבצעים את הבדיקה כחלק אינטגרלי מלקיחת הדם. אני מדגישה אין צורך לבקש הפניה משום שלא תינתן הפניה ייעודית מהרופאים או מכל גורם אחר בארגון. איך אתם מוודאים באמת שבדיקות הסקר האלה מייצגות את האוכלוסייה? כי לא בטוח שאנשים שמגיעים לערוך בדיקות דם, זה מדגם מייצג של האוכלוסייה. אז ככה, משרד הבריאות הוא התווה את המדיניות וגם קבע איזה ערים ויישובים השתתפו בסקר הזה ברמה הארצית. וכפי שאמרתי, עשרות יישובים באזורים שונים. אנחנו נמצאים עכשיו במרכז הרפואי ברמת השרון, שהוא אחד מהיישובים שנבחר להשתתף בסקר. והסקר בסופו של דבר אמור להיות סקר מייצג. למען שמירה על בריאותכם, יש לשמור על הנחיות משרד הבריאות. יפה, אז בלייב אנחנו מקבלים גם את האזהרות וגם את ההתראות. אני רוצה סיגל דדון לוי לשאול אותך עוד שאלה אחת לגבי הבדיקות האלה. עד כמה הן אמינות? עד כמה אתם יודעים להגיד שהבדיקות האלה באמת ייתנו תמונה מלאה ומדויקת? אז ככה, קודם כל, המהימנות של הבדיקות האלה היא מהימנות מאוד מאוד גבוהה. ובסופו של דבר הבדיקה אמורה להצביע על האם הנבדק פיתח נוגדנים כתוצאה מחשיפה לקורונה ברמת מהימנות מאוד גבוהה. כן חשוב לציין שהעובדה שהאדם פיתח נוגדנים והבדיקה סרולוגית חיובית לא מצביעה על כך שהוא מחוסן נגד הנגיף. בעצם אז עולה השאלה, במידה ובאדם מקבל תשובה חיובית בבדיקה הסרולוגית, האם הוא יחויב לעשות גם בדיקת PCR, את הבדיקה הרגילה, או בעצם מה יהיה התהליך לאחר קבלת תשובה חיובית בבדיקה הסרולוגית? כאשר הבדיקה היא חיובית, אז בהתאם לשיקול הדעת של הרופא, תשקל האפשרות לבצע בדיקת PCR קורונה. אוקיי, סיגל לוי דדון, תודה רבה לך על הדברים האלה. בהצלחה עם הבדיקות, אנחנו נשמח לשמוע כמובן את הפרטים ואת התוצאות.